טוב, בעזרת השם, בשיעור הבא, נעסוק בנושא של גילוח חזקה על ידי מכונת גילוח. בשיעור הזה נדבר על העקרונות, על היסודות. בשיעור הבא יהיה המשך, וככה ניגע ממש בעניין של מכונות יותר בפרטות, לא ניגע בזה, אבל קצת בכללות. כל המקור, כמובן, בתורה צריך תמיד להתחיל מזה, ויתרא י"ט כ"ז, ולא תשחית את פאת זקניך. יש שאלה ששאלו, יש שוט שנקרא בסמים ראש, השוט הזה מיוחס לראש, אבל הרבה טוענים שזה באמת לא הראש, אלא מישהו המציא את זה, וכתב את עצמו כאילו הוא רבנו אשר. זה באמת מה שמקובל להגיד, שזה כזב, שזה לא אמיתי. בכל אופן, יש לי פה את התשובה, אם שלחתי את זה חשוב, לא הבאתי את זה. בסוף לא הבאתי את זה, שלחתי את זה בכיתה, אבל שמה, בשוט הזה, הוא שאל שאלה. היה אחד שהרופאים, שנשרף לו הזקן, אני לא יודע בדיוק מה היה לו, הרופא אמרו לו, אתה חייב לעקור את כל הזקן שלך מהשורש, את כל השערות. אז הוא שאל איך זה מותר, הוא שאל אם זה מותר לו לעשות, כי בעצם זה נקרא להשחיל את הזקן. אז הוא אמר, אז הוא שם בתשובה הזאת אומר לו שמותר לו. איך אפשר לעשות השחתה לפי התורה? אור, תשמע, תעשה מה שנקרא שיטת הגילוח בשלבים. שלב ראשון, כן? תיקח מספריים, ותגזור את הזקן עד איפה שאתה יכול עם המספריים. אחר כך בשלב ב', תביא גוי שעם טער יוריד לך את כל מה שנשאר. כשאני אשאל את השאלה איך זה מותר. איך זה מותר הדבר הזה. אז תראו את הגמרא, כן? הוא טעה, אבל למה הוא חשב שמותר? תראו, תראו. הגמרא אומרת במסכת מכות, זה מקור 2, ואינו חייב עד שיתלנו בטער. לא חייבים על השחצת פאת הזקן עד שיתנו בטער. תנו רבנן, ופאת זקנם לא יגלחו. יכול אפילו גילחו במספריים יהיה חייב. מי שמוריד את השיער של הזקן במספריים חייב, תמיד לומר לא תשחית. ומספריים זה לא נקרא שחטה, זה בסדר. היא לא תשחית. יכול אם לכתוב במלקד ורעיתני יהיה חייב. מלקד ורעיתני אלה כלים שהמטרה שלהם, הדרך זה לא לגלח איתם, אבל הם יכולים להוציא את השיער ולעשות תוצאה של השחתה, לא כמו מספריים, אלא לא, נראה בדיוק מה הכוונה, אבל השחתה הכוונה להוציא ממש את השיערות קרוב לשורש שלהם. שערה? לא, זה לא שערה. פינצטה. זה כמו פינצטה, כן, פינצטה. התלמוד לומר, לא יגלחו. הכיצד? אז מתי חייבים? גילוח שיש בו השחתה. הווה אומר, זה טעם. עד כאן. כלומר, מתי עוברים על הלב של התורה? צריך שיתקיימו לכאורה ככה, עוברים פה שני תנאים. תנאי אחד שזה יהיה גילוח, כלומר הדבר שהדרך לגלח איתו את השיער, ולכן לקית ורעיתני נופלים, כי אין בהם איסור תורה, כי הדרך זה לא להשתמש בהם. מצד שני צריך שיהיה גם השחתה, שגם התוצאה של הכלי הזה שאתה משתמש בו, יעשה תוצאה של השחתה. לכן מספריים הם גם נופלים. למה? כי מספריים מעונם הדרך להסתפר איתם, אבל הם לא עושים תוצאה של השחתה. לכן נחזור לתשובה של הבסמים ראש. הוא אמר, תשמע, הרי שאתה בא ומספר למספריים את הזקן כמה שאתה יכול, עשית, מותר לך, אבל מותר לך. כי לא, כי מספריים אין בהם תוצאה של השחתה. עכשיו, מה נשאר לך? נשאר לך קצת מהשיער, מה נשאר לך? משהו שהוא קטן, בזה כבר אין בעיה של השחתה. למה? כי השיערה נשארה באורך כזה קטן, שהיא נחשבת כאילו אין בה כלום. מאיפה הוא הביא את הדבר הזה? תראו, אני קופץ כאן למשנה ב-9. יש משנה במסכת נידה, פרק ו', משנה י"ב. שמה, אתם יודעים שיש הרבה דברים בתורה שלנו שיש עניין של שתי שערות. למשל, פרה אדומה. פרה אדומה, כן, ממתי? אם יש לה שתי שערות,
היא פסולה. שחורות היא פסולה. ויש לה שערה אחת. שר. היא עדיין שר. או למשל, נגעים. נגעים, אם יש נגעי שיער, אז מתי זה נחשב לגע? שיש מינימום שתי שערות. יש כל מיני דברים שיתנו שתי שערות. בגרות. איך? בגרות. נכון. יפה, זאת אומרת, נגיד אישה, אתם צריכים עוד אחד? יש פה גם בצד הזה. נגיד אישה שהיא קטנה, אז היא לא יכולה לעשות איבום, ואי אפשר לעשות לה חליצה, אבל אם היא מביאה שתי שערות, אז אפשר. וגם יש עניין הפוך, כל עוד היא קטנה, אז היא יכולה למען, הקידושים שלה, אם לא אבא שלה מסר אותה לקידושים, אלא אחיה או אמה מסרו אותה לקידושים שהיא קטנה, הקידושים תופסים את הרבנן, אבל היא יכולה למען, כל עוד היא גדולה. אבל אם היא מביאה שתי שערות, היא כבר לא יכולה למען, היא כבר צריכה כל מיני הלכות של תלויות בשתי שערות. אז אומרת המשנה, שתי שערות האמורות בפרה ובנגעים ואמורות בכל מקום, מתי זה נחשב שכבר יש שערה? כדי לחוף ראשן לעיקרן דיבר רבי ישמעאל. רבי ישמעאל אומר, אורך של שערה זה שתוכל לקחת את השערה ולכופף אותה. אוקיי? אתם תקחו שערה, אם היא ארוכה שאפשר לכופף אותה, את הראשה לעיקרה, את הראש, לשורש שלה, חצי. לכופף אותה ככה. כן? לקפל אותה. אז יש שערה, זה האורך, כך הוא אומר. פחות מזה, זה עדיין לא שערה. רבי אליעזר אומר, כדי לקרוץ בציפורן. מה זה לקרוץ בציפורן? יש מרלוקת של הראשונים, אבל בפשט זה, אם אפשר לאחוז אותה, יש לך ציפורן, אתה יכול לאחוז את השערה, שהיא תתפס בין הציפורן לבשר. ככה אתה מרגיש אותה, אתם עושים ככה, כל אחד יעשה ככה ויראה אם הוא מרגיש את השערה, זה נקרא כבר לקרוץ בציפורן, לאחוז אותה איכשהו בציפורן. ושיעור שלישי, רבי עקיבא אומר, כדי שיהיו ניטלות בזו, מספרה. זאת אומרת, אם אפשר לקחת מספריים ולגזור אותם, זה כבר אורך שמה? שזה משאב שיער. מה הדרגה הכי קטנה? עכשיו זהו, עכשיו משאב שיער. מה הדרגה הכי קטנה? אפשר לתפוך. עם הציפורן? לכפר. לא אמר לכפר, הכי מקנה. ברור שלחוף ראשן לעיקרן זה הכי גדול. יש מחלוקת של הראשונים, מה הדין? עכשיו הוא בא ואמר דבר כזה, שימו לב, בסם עם ראש אמר שרבי עקיבא אומר כדי שיהיו ניטלות בזו. נכון? זו הדעה האחרונה כאן. אז הוא אומר דבר כזה, הוא אומר, תראו, הרי אם אתה בא עם מספריים וגוזר את כל הזקן, אז מה שנשאר, אפשר ליטול אותו בזו או לא? אי אפשר. נכון? לפי רבי עקיבא, לפי רבי עקיבא מה יוצא? שכבר אין לך שערות? לפי רבי עקיבא, שערה שאי אפשר לגזור אותה, זה כבר לאורך של שערה, כאילו אין לך שערה עדיין. אין לי שערה עדיין? אז הוא אומר, אז תיקח גוי, תגיד לגוי, שבוא עם תאו, ויוריד לך את כל מה שנשאר. כי אין לך, כי זה לא נחשב שהוא משחית לך את השיער, כי אין לך שיער. נכון, יש לך שיער שהוא פחות מנטילת הזום, זה לא נקרא שיער. כן? והם תפסו, רואים שהוא תפס, אבל סתם עם ראש של רבי עקיבא, זה השיעור הכי נמוך. זה נקרא שיטת הגילוח בשלבים. אז כך הוא התיר. מה עם השלב השני של הקטע של הגוי? אפשר גם לזה לראות, הוא הגיע לזה. לא, הוא אומר, למה עדיף על ידי גוי? עדיף על ידי גוי. כל דבר שאתה אומר לגוי זה עדיף מאשר אתה תעשה בעצמך. אבל זה לא משנה הקטע של הגוי. מה שמשנה לעניין שלנו זה החידוש הזה, החידוש הזה שבעצם יוצא שאם השערה, יוצא כאן ככה, שאם השערה היא באורך קטן, מסוים, אז בעצם אין עליה בכלל איסור, בעצם יוצא פה שזה לא עכשיו כאילו שלך, כאילו אין לך בכלל שיער. אין לך עדיין שיער. ואז לפי מה שהוא כותב, מותר לך גם לגלח בטעם. אפילו בתער מותר לך לגלח, כך הוא אומר. זאת אומרת שאם למישהו צומחים זיפים קטנים כאילו, זאת אומרת, זיפים קטנים, שזה עונה נניח על כל השיעורים פה, השיעור הכי קטן אמרנו, נניח, הוא תפס שזה כדי שיהיו ניטלות בזוג, שזה השיעור הכי קטן, אם אפילו זה יותר קטן מזה, כאילו אין לך שיער ואין בעיה של השחתה. לכן מותר לך להגיד לגוי שיעשו את זה. כך הוא אומר.
כן. אבל אם הוא בהתחלה, הוא גוזר מספרניים עם המספריים, וזה מגיע לדרגה כזאת שאין שערה, אז לכאורה הוא כבר עבר לאיסור. יפה מאוד. מה שאתה אומר עוד מעט, גירן. יפה מאוד מה שאתה אומר. אוקיי? אבל מה הוא אומר? שהגמרא אומרת, מספריים לא. מספריים יהיה חייב תמוד לומר לא. לא תשחיל. כך הוא אומר. אתה מבין מה הוא אומר? מספריים מותר. כך הוא הבין. עכשיו, יש עוד מחלוקת בעקבות המשניות האלה. קודם כל אמרתי לכם שנחלקו מה שיעור יותר קטן, קריצת הציפורן או נטילת הזוג. זוג זה מספריים. נחלקו כמי ההלכה. עכשיו, יש עוד דבר שזה נחלקו הראשונים בסוגיה במכות. מה הכוונה השחתה? מאיזה, זאת אומרת, למישהו יש שערה ארוכה. כמה, או כאילו, כמה אני אוריד את השערה, כמה אני אשאיר ממנה וזה יהיה השחתה. וכמה אם אני אשאיר טיפה מעל זה, זה לא נקרא ששחטתי את השערה. מה הגבול? מה הגבול שאני מוריד את הפעולה להשחטת? מה זה נקרא הפעולה של השחתה? אז בואו תראו קצת את הראשונים. התוספות אומר, זה תוספות בנזיר. הוא אומר, אלא אמה כאין טעם שיוקר השיער ומשחיתו מעיקרו. לפי דעת התוספות, רק אם אתה משחית עיקרו, אתם יודעים מה זה עיקרו? זה ממש מהשורש. זאת אומרת, רק אם אתה משחית, רק מי שמשחית את השערה מהעיקר שלה, ממש ממש מהעיקר שלה, אז הוא עובר על השחתה. אבל אם הוא משאיר טיפ טיפה מהעיקר של השערה, לא אז זה בסדר, זה לא נראה שהוא עשה השחתה. זאת דעת התוספות, תראו גם כן את הפסקי ריד. בעידן השחתה, וזה מקור ארבע, בעידן השחתה שיסלק עיקרי השערות להפוק עם מספריים שאינם מסלקים השורשים, ואתה יש בו גילור שדרך העולם בכך, ויש בו השחתה שמסלק השורשים. זאת אומרת, התער מסלק את השורש של השיער, ולכן זה אסור. זאת אומרת, נמצא לפי התוספות ולפי הפסקי ריד שהשחתת השערה זה דווקא אם אתה מוריד את השורש שלה. אבל אם אתה לא משחית אותה מהשורש שלה, אלא רק טיפה, רק יותר למעלה, זה לא עברת על איסור תורה. זה לא השחתה, לפי הדעות האלה. כן, זה כולה גדולה. הם מאוד מקלים, אתם מבינים. מתי זה נחשב שהשחתת? רק אם עברת וחתכת את עיקרי השערות, את השורשים אתה משחית. אבל אם נשארת קצת מלמעלה של השערה, זה לא נקרא... כן. לא ראיתי לסוף דעתו של התוספות שאומר משחיתו מעיקרו, כי אם הוא משחית את זה על ידי טער, אז אנחנו יודעים שגם טער יש את השיער, רק הוא בודד... יפה מאוד, יפה מאוד מרדכי. מרדכי שואל שאלה שכולם צריכים לשאול. מה הכוונה משחיתו מעיקרו? אם אתר הרי, גם אתר שהוא אסור, הרי הוא לא מוריד לגמרי את השורש, הרי תמיד צובח מחדש את השיער של הזקן. אז בואו, אומרים פה, כולם פה מבארים את הדבר הזה שהוא פשוט לא כוונה שהוא משחית את השורש במים, אלא כוונה כמה שאפשר, כאילו עד השורש הכוונה עד איפה שרואים, באור. זה הכוונה. ברור שנשאר משהו. בסדר? אין. עכשיו, יש דעות שחולקות. תראו את הרים מלונים במקור חמש. הוא אומר, בתר נשאר קצת משורש השיער שבתוך הבשר, אבל אינו בולט מבחוץ, כמו שבולט במספריים. והריבה לשונוי, או מספריים אינן משחיתים שאין חותכים שיער בצד עיקר כתר. בצד עיקר, זה כמובן לא ממש העיקר, אלא טיפה למעלה יותר. ותראו את רש"י, גם הביאו את הלשון של רש"י, רש"י אומר שגזז במספריים בסמוך לבשר, כאין טעם. מה זה כאין טעם? זה בסמוך לבשר. אבל משמע שלאו דווקא אם אתה חותך ממש את העיקרו, אלא טיפה יותר למעלה. זאת אומרת, בעצם המחלוקת של הראשונים, שלפי דעת התוספות הפסקרית, זה נחשב דעת מיעוט הדעה הראשונה, שהשחתה זה רק אם אתה מוריד ממש מהעיקר, כמו שהסברנו. ולפי דעת הראשונים האחרים, אפילו שאתה משחית בסמוך לזה, זה גם נקרא השחתה. אוקיי? עכשיו אתם איתי? ויש לנו דעה שלישית,
שזה הרמב״ם בהלכות נזירות. תראו, הרמב״ם בפרק ה' בהלכות, עכשיו אתם צריכים לדעת שהנזיר, הנזיר אסור לו לגלח את השיער. נכון? אז בואו נראה את הגדר בתאי. אם נזיר, נגיד יש לו שערה ארוכה כזאת, והוא הוריד קצת, בטח שהוא לא חייב, הוא לא עבר על הלאו. מתי הוא חייב? שהוא רואה את השיער ממש, אז מזה נראה שהוא משחית את השיער שלו, אולי מההגדרה של נזיר, נוכל לראות מה זה בכלל ההגדרה של השחתה. אז הרמב״ם אומר, נזיר שגילח שערה אחת לוקה. אפילו אחת. זוכרים אגב, כי מקודם אמרנו שתי שערות. כל מיני דינים שצריך שתי שערות. נזיר זה אפילו שערה אחת. נזיר שגילח שערה אחת לוקה, בין בתער, בין בזוג. כן? שימו לב, הנזיר אפילו במספריים הוא לוקה. והוא שפצצה מעיקרה, כן, תער, וכן אם תלשה בידו לוקה, אחד המגלח ואחד המתגלח שנאמר, תער לא יעבור על ראשו. שימו לב למשפט הבא. ואם הניח ממנו כדי לחוף ראשה לעיקרה, אינו לוקה, שאין זה כתער. משמע שאם הוא לא הניח מהשערה כדי לחוף ראשה לעיקרה, אז זה כבר יהיה השחתה. זה כבר יהיה, כמו זה הוא כותב, זה כן תער. מה זה חומרה? זה חומרה עצומה לעניין שלנו יוצא. יוצא שלפי שיטת הרמב"ם, אם אדם משחית את השערה שלו, באופן שכבר אי אפשר לכופף אותה, אפילו שאפשר לקרות את זה בציפורן, אפילו שאפשר לגזור אותה עם מספריים, לפי הרמב״ם זה כבר השחתה, זה כבר טעם. ככה רואים פה ברמב״ם. מה אומר? כן טעם. כן טעם, זה מה הכוונה? כמו שטער עושה. אבל פה מדובר על נזיר שמחמירה אדם. מה? פה מדובר על נזיר שמחמירה לגבי השערות, זה לא כל אדם. פה זה חומרה. למה? כי נזיר, הוא בכלל סופר לא בשער. מה שמעניין אותנו, שים לב פה, זה שהוא אומר זה כאין טער, רק הבעיה, זה כמו פעולה, זה כמו תוצאה של טער. זה כמו תוצאה של טער. מנזיר אני מבין מה טער יכול, מה טער עושה. אם אני מבין איפה, שאני אבין מה טער עושה, אז אני יודע כבר מה אסור שהגמרא אומרת לגבי כל אדם. אינו חייב, אני תראו במקור שתיים, אינו חייב עד שיתלנו בטער, והגמרא, ובסוף כתוב בה כיצד גילוח שיש בו השחתה יפה, אומר זה טער, ואם מנזיר הוא אומר, שאם אתה לא יכול לחוב את השערה לראשה, את ראש השערה לעיקרה, זה נחשב כאין טער, אבל אתה מבין שזה מה שטער עושה. ברור? אבל שם מדבר זה שערות הראש, זה לא הפנים. גם הפנים. לא משנה, השאלה היא מה האורך של השערה, מה אתה משנה בכל מקום בגוף מה? לא, יש הבדל. וגם בזקן. לא, אין הבדל. בנקודה הזאת אין הבדל. כמו רבי ישמעאל, מה... אז יוצא שהרמב"ם פסק, במשנה, במסדרת דינת רבי ישמעאל. עכשיו, הגמרא שם אגב אומרת, תראו, הגמרא בסוף מקור 9, הגמרא שם אומרת, במסכת נידה, הלכה כדברי כולם להחמיר. זאת אומרת, להניח הפרה הזאת, אם גודלת שתי שערות בשיעור הכי נמוך, אני כבר פוסל אותה מלהיות פרה. פרה אדומה. ואילו נגיד האישה שאנחנו רוצים שהיא תבוא ולחלוץ לה, אנחנו נגיד עד שלא צומחות שתי שערות בשיעור הגדול, אז אני מחמיר שהיא לא יכולה עדיין לחלוץ. אבל אם אני אוכל לחומרה בכל דבר. אז אולי זו הסיבה שהרמב״ם ככה, אבל בכל אופן, אם הקו נועד עכשיו, בעצם ראינו שתי נקודות שהן קשורות אחת לשנייה, אני מסכם. ראינו מחלוקת במסכת נידה, מחלוקת של שלוש דעות בתנאים, כמה זה, מה נחשב גודל ששערה נחשבת שערה? האם כדי נטילת הזוג שאפשר לגזור אותה בציפורן נחשב שיש שערה? האם שאפשר לקרוץ בציפורן? או האם שאפשר לחוף את ראשה לעיקרה? מה זה לקרוץ בציפורן? לקרוץ, שלא הייתה פה הסברתי, לאחוז אותה עם הציפורן, לאחוז בציפורן את השערה. כאילו כשהיא לא על הראש. לא, שהיא לא משנה, כן, שהיא עליך. ואחר כך ראינו עוד מחלוקת בעניין, מחלוקת הראשונים, מה זה נקרא השחתה? מה התער עושה? ראינו דעה שאומרת לכולה התוספות, שרק אם אתה ממש בעיקרה, ועל פי הערה של מרדכי, לא ממש לקור את השורש, אלא סמוך לשורש, יש
דעה אמצעית שאומרת שאפילו אם אתה משאיר טיפ-טיפה מעל השורש, זה גם נקרא השחתה. ודעת הרמב״ם, בנזיר שרואים שהוא אמר, שאם אי אפשר לחוף ראשה להיקרא, זה כבר נקרא השחתת השיער. בסדר עד כאן? אה? זה הכל יסודות להבין את כל הדיון של מכונת גילוח. עכשיו זה, זה בסיס. כן. אני רציתי להגיד הערה שלכאורה רואים מפה שמכונת גילוח, אם האדם יגלח, אז זה כאילו, לפי התוספות, אם אנחנו אומרים שסמוך לשושו, לכאורה זה אותו תוצאה. אתה אומר דברים נכונים? אני מציע לך לחכות עם זה, בסדר? עכשיו, אני לא יודע ביהודה, רבי יהודה חזקאל סגל לוי לנדה, זה היה השם שלו, כן? מה זה קשור לנדה? לנדה. אני לא יודע ביהודה. לא, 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 זה... אני לא יודע ביהודה, אתה רואה, לפני זה 300 ומחמם שנים. הוא ממש אחד מגדולי האחרונים הפוסקים. יש איזה 4-5 שמה... אני כבר אגיד כל האחרונים. אז אני לא יודע ביהודה, לא יודעים להגיד הגדול שבהם, אבל הוא שותו, אתה חתם סופר, הוא יהיה עוד איזה אחד. ומה, כאילו... אנחנו נראה את שניהם היום. אז אני לא יודע ביהודה, שאלו אותו בדיוק את השאלה ששאלו אותה בסמי ראש. אז בואו נראה את התשובה שלו. תשובה לרב המופלא וולף סגל בוסקוביץ', או למובן שלא היא. מכתבו קיבלתי, והדבר אשר שאל בחוכמה, אם יש למצוא היתר לגלח הזקן תחילה במספריים, ואחר כך להעביר טעם על הבשר במקום שהיה השיער. ודעת מעלתו להתיר מטעם שבתחילה כשהוא מגלח במספריים, יש גילוח ואין השחתה. ואחר כך בעת העברת הטהר יש השחתה ואין גילוח. לפי שלא בדעתו, אחר כך שכבר הוא עבר השיער על ידי מספריים, ולא נשאר רק עקבי השיערות והם קטנים, ואין בהם כדי נטילת הזוג, לא שייך בהם גילוח. כן? זה מה שאמרנו. והביא ראה לזה בדברי הרמב״ם, שפסק זה שיער של טומאה, יש להם שיעור כדי נטילת הזוג, כמו הרמב״ם שראינו, ומזה יצא מעלתו לדון בדבר חדש, שכל מה שאין בהם שיעור הזה, לא שייך בהם שם תגלחת. ואז תראו מה הוא אומר לו. והנה, אם מצד הסברה רוצה לומר, כיוון שאין בהם כדי נטילת הזוג לא שייך תגלחת, היא סברה זרה מאוד. כאילו, מה אתה רוצה להגיד? אתה רוצה להגיד שאין מספריים ולא יכולות לגזור את השיער. גזרת מספריים את הזקן, כבר אי אפשר רוצה לגזור מספריים, אבל שאריות, כן, כבר אין איסור גילוח. הוא אומר, אם אתה רוצה להגיד, זה סברה זרה. והטועי ואין הזוג של מספריים שולט בהם לגלחם. הלא אתר שולט בו, ועיקר הגילוח הוא בתאר. וכיוון שאתר יכול לגלחם, למה לא יהיה על זה שם גילוח? אומר, אם תאר כן מסוגל לפעול על השאריות של השיער, אז למה אתה אומר שאין את זה, זה לא נקרא גילוח? ואם מדברי רבנו הרמב״ם אתה רוצה ללמוד את זה, הדבר תמוה. וכי נזכר שום טעם מדברי הרמב״ם, הלא הרמב״ם פסק אין לחומרה במחלוקת התנאים במסכת נידה. והרי לא נזכר שם במשנה שום טעם למה אמרו שיעור זה, והרי גם בבן ובת אמרו שיעור זה, ומה גילו עכשיו בשתי שערות של בן ובת. קודם כל הוא דוחה אותו בכלל, אומר, המחלוקת שם היא לא קשורה אלינו. ואז הוא מביא את הרמב״ם השני, שראינו שכל שערה שאי אפשר ליטול אותה בזוג, זה כבר נחשב שהשערה כבר מושחתה. אני מחפש את המשפט שבו הוא מגיד, הוא רוצה להגיד שכל מה שהוא דיבר זה רק שמה ולא ל... רגע. הנה, תראו. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 שורות מסוף התשובה. יש תשובה, שורה שמתחילה במילה האמורי. אז הוא אומר, אלא ודאי, אלא ודאי שלא קיבלו חז"ל שיעור זה רק בפרה ונגעים, ובנו באת ובכולו נזכר בו שתי שערות. אבל בפאות הזקן שלא שייך בו מניין הזקן לא קיבלו שיעור זה כלל. ודאי בזה לדחות ראיות שלא להקל באיסור תורה. ולא יוסיף לדבר בו בזה, כי לא אשיג יותר מטעם אשר עם הדין.
אז דבר אחד אנחנו מצליחים להבין, דבר שני לא מבינים מה הוא אומר. מה הוא אומר? הוא אומר, תשמע, מה שדיברו שם בשתי שערות, בכל הברצות, המשנה של מסכת נידה, זה לדברים שהשום שלהם זה בשתי שערות, אבל גילוח הזקן, פאת הזקן אתה חייב אפילו על שערה אחת. נכון? איפה כתוב שדווקא עובר מי שמגלח שתי שערות, לא כתוב בשום מקום, נכון? פאת זקנם לא יגלח, אפילו שערה אחת אתה משליט עברת. לכן אומר לנו רבי יהודה, כל מה שראית שם מושך לפה. וחוץ מזה אומר, אני לא רוצה להאריך איתך, יש לי טעם, שקראו סימני. תכף נראה מה הטעם שלו, כך הוא אומר, ומעתה יראה למחות שם במקלים ולגעור בהם עד מקום שידו מכת, אחרי שניתחו כל הראיות, ואפילו אם היו ראיותיו קרעים מוצקות, יש בזה הריסה גדולה, ואתה נברך על השיעורים, היום מגלחים במספריים עד העיקר. כלומר, גם אם אני אתיר את מה שאתה אומר, אז מה יקרה היום, הם יגלחים מספריים עד העיקר, כי זה מותר, נניח, ולמחר, יגלחו גילוח כל דיוח אחר שהם סומכים על אתר המשחית, הבא אחר כך. וישאר שערות שבהם כדי נטילת הזוג, וגם ישארו קצת שערות שלא יגעו שם מספריים, והשחיתו בתר, במה שאסור אפילו לפי דעתו. אתם מבינים מה הוא אומר? הוא אומר, גם לפי דעתך, שזה מותר נגיד הדבר הזה, מה יעשו האנשים? בפעם הראשונה הם יעשו לפי מה שמותר, הם יספרו במספריים, ממש בקפדה, עד איפה שאפשר, ורק אז יעשו עם טעם. בפעם הבאה הם יגידו, ממילא בסוף אתה יוריד הכל, אז הם יקלו לעצמם ולא ידקדקו לספר עם מספריים עד כדי נטילת הזוג. יישאר טיפה יותר ארוך, ואז שמבוא לעשות עם טעם, הם יבוא לדאורייתא. לכן גם יש פתרון לעשות גדר, ומכל זה גם לפי שיטתך אני אומר לך שאין להתיר את זה. אני גם אומר שאת זה עשו. זה הנודה ביהודה. עכשיו, הנודה ביהודה, אני לא יודע, ביהודה הזה הוא הסוד הזה שהוא בא ואומר שהוא צריך לגלות, צריך להבין מה קורה כאן. אז יש חתם סופר ארוך בקוף נומדלת שלא הבאתי לכם פה את הכל, הבאתי פה רק חלק. אני לא יודע, ביהודה חולק. אני לא יודע, ביהודה חולק על אז סליחה, חתם סופר חולק על הנודה ביהודה. וקודם כל, ב-11 א', הוא אומר, שהמשנה למלך שאל שאלה, לא יכול להיות שנחלקו הראשונים איזה שיעור הוא יותר גדול. מה יש מחלוקת במציאות? אתם יודעים שבדרך כלל אנחנו לא אומרים שיש מחלוקת של המציאות. אתם יודעים למה? כי מציאות אפשר לברר. אז לא יכול להיות שהם חלקו איזה שיעור יותר קטן, קריצת הציפורן, או כדי נטילת הזוג. הם עוד נבדוק. אלא מה? אומר המשנה למלך, הם נחלקו מה הכוונה קריצת הציפורן. האם הכוונה באצבע, או האם הכוונה בציפורן אחת, או האם הכוונה שאפשר לתפוס בשתי ציפורניים. ואז הוא אומר, תראו, והמשנה למלך, תמה איך נחלקו גדולי עולם, רש"י ורמב"ם במציאות עם קריצת הציפורן גדול או נטילת הזוג. אז תראו את השורה השלישית, ואולי אתם מסתפין, הייתי אומר, כי אם לא הייתי פוחד, הייתי אומר, דלא פליגה במציאות, אלא בפירוש לשון קריצה. דרש"י מסביר על ידי ליחוד בין בית ציפורניו כהרמב"ם. שמפני זה כתב תוספות יום טוב, דלא יותר נקל ליחוד בין שני שפתי הזוג משני ציפורניו. דלא כן הוא. אלא, אבל זה אמר ליקוד בציפורניו לשון רבים. והליקורת בציפורן משמע אחיזה בציפורן אחת. תראו שמעביר ציפורנו על עיקור השיער, נאחז בנסבך הציפורן בו וכו'. בעצם מה הוא אומר? הרמב"ם מבין שלקרוץ בציפורן הכוונה לתפוס שערה בשתי ציפורניים. מה יותר קל? לתפוס שערה בשתי ציפורניים או לחתוך אותה עם המספריים? המספריים הרבה יותר קל, לכן מספרן זה שורה יותר נמוך. ואילו רש"י הביא שלקרוץ בציפורן הכוונה, בציפורן אחת, הרי מה כתוב? קריצת הציפורן, לא קריצת הציפורניים. לכן הם לא חכו בכלל במציאות, כן? עכשיו הוא אומר, כל זה, או תראו עכשיו את הפסקה הבאה, הערכתי בזה יען בנודע ביהודה בתרא, זה מה שראינו מקודם, שאל הרב השואל אם כבר נגזזו השערות עד שיעור הזוטה. ושוב יקבע השערות הנותרים הם כאילו אינם, אם מותר להשחית הנותר בתער. והנה שאלה הזו לקוחה מכזבי הראש, תראו איך הוא קורא לשם שמים ראש, כזבי הראש כבר לא נותנים. איך הוא קורא לזה? למה הוא... אמרתי לכם, בגלל שיש איזה דיון,
האם... יש איזה דיון בכלל, האם התשובה, האם הספר הזה הוא מהראש שלו. ואז הוא אומר, כן, שזה לא נכון. אבל הוא אומר, שבהתחלה שקוראים את התשובה של הנודה ויהודה, אני אשאל אתכם, הוא מסכים לדברי השואל או לא. דיינו, השאלה היא כזאת. תשימו לב, מה קורה אם כבר אין שיעור של שערה? ואדם בא עם התער ומוריד את מה שנשאר. האם זה נקרא שהוא עבר על האיסור? לפי דעת הנודה ויהודה. לא ברור, כאילו, לפי דעת הנודה ויהודה, הרי הוא דוחה את דברי השואל. מצד שני, בסוף הוא כזה... מסתיים. כן, הוא מסתיים. אז תהפכו דף, עמוד 3, ב-11 ב', זה שווה שיעור בפני עצמו, בלי נדר, על גילוח בכל המועד. אבל יש תשובה מפורסמת מאוד של הנודה ויהודה, שהרבה אחר כך באו וחלקו עליו. אבל הוא נשאר ככה תקיף מול כל החולקים עליו. הוא אמר שלמי שהתגלח בערב יום טוב, מותר לו בכל המועד להתגלח על ידי יהודי שהוא פועל עני שאין לו מה לאכול, שזה אחד ההיתרים בכל המועד, ועל ידי פועל עני שאין לו מה לאכול, מותר לו לעשות מלאכה בכל המועד. אז הוא אמר, מי שהתגלח ערב הרגל, מותר לו להתגלח ברגל. למה? כי אין עוד על ביודה סומך על שיטת רבי נותר, רבי נותר, הפעם עוסקים דחו אותו, אין עוד על ביודה בא ומסביר את רבי נותר, ואומר לסמוך על דבריו. ואומר אין עוד על ביודה, ושלחו לו כל מיני אנשים, זאת אומרת, בסימן, בסימן פה, אני חושב, במהדורה כמה שלו, הוא מתיר. ואחר כך, שאלו אותו כל מיני שקוע גדולי הדור, איך אתה מתיר? למה? אז במהדורת עניינה שלו, בסימנים צדיק ת' קוף קוף א', הוא עונה להם, למה התרתי? והוא אומר, תראו את הלשון שלו, ב-11 בתמות 3, זה שנים רבות כמו י"ב או י"ו שנים, נשאלתי דין זה, הלכה למעשה, לאחד שהיה נחוץ לו הגילוח בכל המועד, ובררתי אז דין זה, ורשמתי לעצמי ולנשאל, הסתרתי את הטעם, ותליתי לו כאילו הוראת שעה, ואמרתי לו, מה שהתרתי לך היה לי טעם שהיה שייך רק בפעם ההיא ולא לעתיד, והלמתי היתר ממנו. ואומנם תמי היה לו בשביל חשש של מעלתו שיקלו גם עניינים אחרים. אבל היה טעמי, רואים במקומות אחרים, נכשלים בהשחטת זקן בטעם שיהיו 5 לאווים. ולמה הבטח להם שערי היתר בכל המועד? ומי ייתן למצוא מקום להחמיר בכמה זמנים? זאת אומרת, הוא אומר שהטעם שלו להתיר זה כדי שלא ייקשלו בהשחטת זקן בטעם. וכמו שנה קודם שהתחלתי להדפיס ספרים והתחלתי לסדר ולחפש במתחות הכתבים שלי את כל התשובות, גמרתי בליבי להעלים תשובה זו בשלול להדפיסה מטעם הנעל, אבל כאשר עיינתי בזה ראיתי בלביאן רבה לידר גיסה, בשביל שהדור פרוץ בדבר הנעל, טוב יותר לפרסם יותר הנעל, והטעם כמוס בלבי ולא אוכל לגלותו אם יפציר לא אשיב. זאת אומרת, הוא מגלה לנו חצי ומסתיר חצי. מגלה לנו נודה ויהודה שלמה הוא מתיר את הגילוח בכל המועד, כדי שלא יעברו על איסור טער. אני אשאל את השאלה, מה הקשר? אם תגיד שאסור בכל המועד להתגלח, אז אנשים יעברו על טער, זה קשור. הם יעברו על טער, הם יעברו גם לא בכל המועד, נכון? לא ברור. אז החתם סופר, בתשובה הזאת שהתחלנו לראות מקודם, אומר ככה, והנה בנות הביודה, תנינה, סימן צדיק ת' קוף, קופה א', כלומר, 3 סימנים עוקבים. נראה שהלביש בחושה את הלכה זו וכתב שלא רצה להדפיס רק מטעם הכמוס. תראו מה אומר חתם סופר, ואני הולך רכיל ומגלה סוד. אני אגלה לכם את הסוד. מותר לגלות מרדכי, מותר לגלות. מצווה לגלות. מצווה לגלות את הסוד. כי בעוונותינו הרבים רבו המשחיתים בעם בטעם, ונגדל זקנם בכל המועד, שימו להם, יהיה כדי לחוף ראש לעיקר, ושוב אחר יום טוב ישחיתו בטעם, ועוברים על כמה לאווים דאורייתא, על כן טוב להתיר איסור דרבנן בכל המועד, שלא יתמכו עשרות כל כך, ולטעמי הזיל, שלא מצא תשובה מספקת להשואל בסימן פי הנעל, ואת חאוק המבואר למעיין שם, עד כאן. זאת אומרת, לא לנו אחת האופך המצופר, אני אגיד לכם את הכל.
בזמנו שלנו דביות, האנשים ביות מתגלחים בטעם ולא שומעים לרבנים. אמר, אני יודע ביות, אבל מה קורה? הרי הם מתגלחים בטעם, נגיד, כל יום, יומיים. אז הם לא עוברים לשיטת הנודע ביהודה, הם לא עוברים על איסור תורה אף פעם. למה? בגלל שבשיטת הנודע ביהודה, שראינו בסימן פה, הרי שאל אותו האם מותר הגילוח בשלבים, מה? הנודע ביהודה דחה אותו ככה בקש כזה, לא הסביר לו בדיוק. אומר לך לעצמך, כי הנודע ביהודה באמת חושב שבאמת אותו אחד מצודק מעיקר הדין. מה חושב הנודע ביהודה? שאם אי אפשר, לגזור את השערה עם מספריים, אז כבר אין שערה. ואם אין שערה, אם זה נחשב שאין שערה, אז מי שבא ומגלח את מה שנשאר בתא, לא עובר כלום. כי זה נחשב שאין שם שערה. אומר, אני יודע ביהודה, ומאחר שזו דעתי, אם אני אגיד להם עשו לכם להתגלח בכל המועד, שזה רק יסוד רבנן, מה יקרה? הם ישמעו לי בהלכה הזאת. אבל מה יקרה שבוע אחר כך? הם ילכו ויתגלחו בטעם, מה על מה הם יעברו? על דאורייתא, כי בינתיים השערה בשבוע הזה היא כבר תצמח ותהיה באורך של יותר מכדי נטילת הזוג, ואז הם יעברו על דאורייתא. אז אני, אני לא יודע ביהודה, יש לי חשבון שאני לא רוצה להגיד אותו לאנשים, כן? בכוונה הוא לא אמר את זה. אתם מבינים למה הוא לא אמר את זה? הוא לא רצה שהם ידעו שזה הסיבה שלו. לכן הוא בא ואמר, מותר לכם, מותר לכם, כי הוא לא רצה, כן, שיחשבו שמותר בטעם. מצד שני, הוא ידע גם שלא ישמעו לו. ויש פה סתם שאלה מוזרה. בדיוק! אתם מבינים? בעניין חול המועד, שזה רק גילוע בחול המועד, זה רק יסוד רבנן. למה אומרת המשנה שמה, אלו פרל שאלו מגלחים במועד, למה אסור עליהם לגלח בחול המועד, הרי זה צורך המועד, להיות יפים בחול המועד. גזרה שאין לא ייכנס מנובה לרגל, זה גזרה. אז בזה בכל המועדים ישמעו לו, אבל גילוח בתא חמישה, אני לא יודע כמה לאווים, בזה הם לא ישמעו לו. כי זה שבוע וזה כל... זה חוקות הגויים. אז התשובה היא, דעו לכם שאנשים, יש להם כל מיני, לקרוא לזה מורי טרה, כל הדברים שקוראים יותר לעצמם, כן? יש יהודים מחוץ לארץ, לא עלינו, כן? שאם יתקשרו לרב, אני שמעתי את זה מרב בארצות הברית, אם מתקשרים לרב וישאול אותו, האם מותר לעשות חתונה בתשעת הימים? אבל הם לא שאלו את הרב שהכלה היא גויה. זה הם לא שאלו. וואו. הם צוחקים, זה ככה זה. להבדיל, גם אני נשאלתי, כמה פעמים מאנשים שמחללי שבת, לא מוכלים טרפות והכל. כן, אבל שאלו אותי, האם זה סימן טוב לעשות חנוכת הבית בשלושת השבועות? למה? כי ככה אנשים יש להם ראש, ראש מסוים שאתה לא תמיד מצליח לתפוס אותו. אז זה היה העובדה. עכשיו נעשו לחתם סופר, אומר לחתם סופר, אני לא מסכים לנודע ביהודה. אני לא מסכים לנודע ביהודה בגלל שתי סיבות. סיבה אחת, מה אומר הנודע ביהודה? הוא אומר שאם גילחו, אם סיפרו את הזקן עם מספריים, וכבר אי אפשר יותר עם מספריים, זה כבר נחשב שאין שערה. אומר החתם סופר, זה מחלוקת, כי רוב הראשונים אומרים, קריצת הציפורן. וקריצת הציפורן זה שיעור יותר נמוך מאשר כדי נטילת הזוג, לפי רש"י. ולכן יוצא לפי רש"י שלמרות שאדם בא וסיפר את כל הזקן עם מספריים, עדיין נשארה שערה באורך שאפשר לקרות אותה בציפורן, נכון? אז בזה יש השחתה לפי רש"י, כי עדיין זה, כי יש לה שם של שערה. אז לפי רש"י זה השחתה? הפעולה הראשונה אפילו... לא. פעולה הראשונה זה לא השחתה. אבל אחר כך שנשאר לך כדי קצת הציפורן, שאפשר לאחוז אותה עם הציפורן, ככה הסביר רש"י, ואז אנחנו רואים שזה השיעור שעדיין עכשיו שיש לך שערה. ואם תבוא עכשיו עם תער ותוריד את זה, עברת על השחתה, אז הוא אומר לנו, תביאו את הכל נקודה, אני מבקח איתך על הנושא הזה של האורך של השערה. לכן החתם סופר אמר, לא הועיל לך, אני לא דביאו את מה שהתרת לאנשים האלה שלא יתגלחו בכל המועד, זה לא עזר לך. אני חושב שזה לא עזר לך. כן?
זה מה שהוא, זה ב-11 ג' שם הוא אומר את זה בסוף שהם לא יצאו בידי מלכות ואתה רוצה ולכן לוקחים את הקנס חכמים וכל זה. הבנת את השאלה של הרשב"א? יש פה מחלוקת עצומה, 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 עצומה בין ענות יהודה והחתם סופר, מה הדין שאדם מוריד את השערה וכבר אי אפשר עם המספריים, המספריים אי אפשר יותר, נגמר, אי אפשר יותר לחתוך, ואדם בא ואימתר הוריד את מה שנשאר, האם הוא אמר על איסור תורה או לא? לפי אני יודע בגידה הוא לא אמר על איסור תורה, ולפי החתם סופר הוא עובר על איסור תורה. אבל הסיבה אחת ראינו זה ויכוח לגיטימי, מה, איך פוסקים? מה זה השיעור של השערה? האם זה קריצת הציפורן או האם זה נטילת הזוג? בסדר? אני לא יודע, אני... לא, זהו, כן. לא הבנתי, למה, לפי ענוד הביודה, אם הוא בהתחלה עושה מספריים, אז הוא כאילו הוא לא עושה, השערות נעלמות. כי זה שאלת מקודם, אני עניתי לך בגלל שכתוב בגמרא שבמספריים מותר לך. כתוב. אוקיי, עכשיו אתה מקשר אותי ממש אל הדבר. החתם סופר עכשיו אומר דבר שני, וזה מה שאני מציג לבוא לך. כן, סליחה, בכבוד. לפי מה שהוא אמר, איך יכול להיות שגם אם אני עושה מספריים ועוד אחרי זה בא עם טעם, זה עדיין לא יעשה. בסדר, מה שאתם רואים זה מה שהחתם סופר, זה הנקודה השנייה שהוא בא ואומר. אולי נקרא אותו בפנים, החתם סופר הזה, זה לחזור רגע לעמוד. לא, בעמוד 3. אתם רואים את הפסקה ואומנם, הפסקה השנייה של העמוד. זה בתוך דברי החתם סופר. אז בשורה השלישית שמתחילה בתא, הוא אומר שם, ואני אוסיף, אם אין קבלה לשיעור, הוא אומר, אם יש לנו מחלוקת מה השיעור של השערה, אין לנו איזה בדיוק ידיעה מה האורך של השערה, כאילו יש מחלוקת בזה, אין קבלה על זה. אם כן הסברה נוטה דחייב עליו, תראו את הסברה שהוא אומר, דריתר לא כתיב בקרא. מה כתוב בתורה? כתוב בתורה, לא תשחית. איפה הפסוק שקראנו מקודם? לא תשחית את פאת זקניך. אומר לך הסבר, אין כתוב פה טעם. לא כתוב טעם. אלא לא תשחית. וחז"ל אמרו, אין גילוח שיש בו השחתה, אלא בתער ולא במספריים. ואם כן, ממה נפשך? הנה עם עדי שערות הנשארות אחר גילוח הזוג, אבי כמנדלית, הרי השחית, והיינו בתר, ולא במספריים כן תר, אלא תר ממש, הרי גילח והשחית. אלא על כוכך צריך לומר, שמה שנשאר אחר כך, שם שיער עליו, אחרי המספריים, ואבי גילוח, בי השחתה. אם כן, המשחית אחריו חייב. אתם מבינים מה הוא אומר? זאת אומרת, הוא אומר ככה, בתורה כתוב, לא תשחית בת זקניך. לא כתוב איך, כתוב שאסור לך להגיע לתוצאה של השחתה. יש מחלוקת, אבל איזה פעולה או השחתה? לא, אני חושב שאתה אומר בחתם סופר. חתם סופר, אסור לך להגיע לתוצאות, נכון, אם אתה יודע, אבל הגמרא אומרת תער דווקא, אומר לחתם סופר, כן, היא אומרת תער, היא מתכוונת לתוצאה של תער, כי מספריים לא תוצאה של תער. אומר הרב סופר, אבל אם אתה משתמש במספריים, והצלחת לעשות תוצאה של תער, כאילו שכבר נשאר שאין לך שערה שם, אז עברת על האיסור של התורה, הצלחת על ידי מספריים להגיע להשחתה. ואם תגיד שלא, אם תגיד שעל ידי מספריים לא הגעת עדיין לתוצאה של השחתה, ולקחת תער והורדת את השאר, אז על ידי תער עשית, ממה נפשך? אם בסוף הגעת לתוצאה של השחתה, זה קרה מתישהו. כן. אתם מבינים? זו סברה שהיא חזקה. מה מבין כנראה החתם סופר? החתם סופר מבין. שהתורה, אין פה גזירת הכתוב שדווקא בתער, כי התורה לא אומרת תער, אלא חכמים אומרים, מה זה תער? זה בא לגלות לי... איזה סוג של השחתה. איזה סוג של השחתה שנגרמת לסערה, זה אסור. אז נכון, אז למה הגמרא אומרת שבמספריים מותר? לא כי זה גזירת הכתוב שבמספריים לעולם ויהיה מותר, אלא מספריים, הם לא משיגים תוצאה של השחתה. אבל, אם באמת... לשיטה, הוא אומר, ממה נפשך, אם אתה אומר שאחרי שמסתכלים במספריים כבר אין כדי להתמיד את זה, כאילו כבר אין שערה מבחינתנו, אם אין שערה, אז עברת על השחתה. אלא מה אתה טוען? שלא עברת על השחתה עדיין. אז אתה הרב יעשה את ההשחתה, ממה נפשך? מה נפשך הוא עובר על איסור? מסכים עם החתם סופר? מי שמסכים עם החתם סופר, כל מכונות הגילוח שבעולם אסורות.
ברור למה? מי שמסכים החתם סופר, כי יוצא לפי החתם סופר, אני חוזר, שתוצאה של השחתה אסורה, מה זה משנה איך אתה עושה? ושמדחים במכונת גילוח, וזה יוצא כמו טער, אז מה... מה זה משנה? איך תקרא לזה? תקרא לזה מספריים? תקרא לזה מספריים כן טער, או אפילו מספריים ממש? מה זה משנה? זה אסור. יש הבדל, בכל זאת. מה ההבדל? השחתה. מה ההבדל? עדיין יש לך קצת זיפים. כן, אבל זה כן טעם, זה ממש דומה. יש מכונות שאתה עושה את זה, זה חלק. נכון, זה לא, אתה יודע, ממש כמו אותך זה יוצא חלק, ממש, ממש, ממש. זה ממש כן טעם. אתם מסכימים איתי, שמגלחים במכונה, אין לא לחוף את השערה להיקרה, ולא כדי נטילת הזוג, וגם לא כדי את הסיפור הנופים, אין. נכון? לכל הדעות עשית השחתה. אז לפי החתם סופר, סגר עלינו את הדרך. אז מה עשו להתגלח? לפי החתם סופר, ברור, תדעו לכם, מה אני אומר? לפי החתם סופר, אין מכונה בעולם, או אפילו מספריים רגילות, לא חשמליות, רגילות חדות, שתשתמשו בהם זה עשה את התוצאה של השערה שגדול שלא לקרוץ אותה, שזה לא יסור תורה. אין דבר כזה, יסור תורה. הרב, אבל גם החתם סופר מותר לקחת תער ולא לגלח. עד הסוף. בסדר, אנחנו מדברים עכשיו על מי שמגלח עד הסוף, הוא אומר מכונה. זה הנושא של השיעור. מכונה, למה אתה מגלח בפה מכונה? כי אתה רוצה להיות יפה. לא, אני רוצה לקחת מסריק דק ולעשות מעלה. אין בעיה, נעשה. מזמנה. זה יישאר לך, אבל זה לא יקרה מגולח. אם אדם מתגלח במכונת תספורת, אז זה גם איסור תורה? תלוי, כמה נשאר. שוב, זה הגדרים. ובכוונה הלכנו בשיעור הזה לאט, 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 כדי לראות את כל המקורות בפנים. נכון? זה שתבינו שיש מחלוקת מה הגודל של שערה. כשתראו שלפי החתם סופר, שהתוצאה של השחתה זה מה שנעשה, יש לו את הסברה שלו, העצומה שהוא אומר, אז יוצא שמה זה משנה איך אתה עושה. מה זה משנה? התוצאה נעשה. אז אם היינו יוצרים פה את השיעור, אז היינו אומרים, וואלה, באמת, החתם סופר צודק, ולפי משהו, הכל עשו. עכשיו, תראו את תרומת הדשא, כאן אחד מהם בגדולי הראשונים. בסימון רי צדיקי, שאלו אותו, האם יש בגנות איסור לגלח פאת הזקן במספריים או לא? תשובה, במספריים, שימו להם, מספריים רגילות אפילו שאלו אותו. נראה שיש מקום להחמיר. אלא שאין העולם נזרים בדבר. ואתה בגלל בתוספות, בראש מסכת שבועות, וזה לשונו. זה ראשונים, כן, אבל בגלל התוספות. יש נזרים כשמספרים במספריים, שאין עושים בתחתון כלום אלא בעליון. כי חוששים שאם יעשו כלום בתחתון, שמא יערה שלא יחטוף זוג בעליון, אלא בתחתון והבל כמותר. עד כאן לשונו. אתם מבינים, רציתי להביא מספריים, משהו בסוף שלך, הרי אם אלה המספריים, אז כשאנחנו באים לחתוך, אז אמרנו בשיעור שעבר, שתמיד עליו התחתון, זה ככה תמיד, עליו התחתון הוא תמיד, הוא חוצץ בין עליו העליון לבין הבשר, נכון? ואז מה עושה את החיתוך? אמרנו עליו העליון, בין עליו העליון והתחתון. ותמיד נשאר הרווח של האורך של הרווח של זה, נכון? ככה אמרנו. אז זה מותר, אבל צריך להיזהר, אנשים לא נזרים, ושעליו התחתון הוא חד, אז בטעות שמצמידים את המספריים לאור, אז התחתון מוריד, ולא העליון. וזה כמו אותה ממש, וצריך להיזהר, והוא אומר, העולם לא נזרים בזה. זה התוספות. אומר, תומת הדשן, והנה קשה מאוד להיות נזר בדבר זה. הוא גם נראה נכון להיזהר שלא יספר פאת הזקן במספריים שהוא חדות מאוד, מספריים חדות. דליקה למחל שיחתוך התחתון ולא העליון, אלא כשהוא חדות מאוד. אבל אם אינו חדות, אי אפשר לתחתון בדיבוק העליון. הנראה עליון דתי כתבתי, כלומר, הוא התיר במספריים לא חדות לספר את הזקן. אפילו מספריים. ובעצם, משה, נתחיל את הנושא הזה, נתחיל אותו לפחות עכשיו. דיברנו
כשהחתן סופר אמר, אפילו שמספריים אסורות. עכשיו, מה הדין במספריים כעין טעם? מה זה מספריים? יש לנו מספריים, אנחנו יודעים מה זה, יש לנו טעם, כולנו יודעים מה זה, אבל מה הגדר של מספריים כעין טעם? זה באמת לא טעם, אלא זה כלי אחר, שהוא מספריים. אבל התוצאה של הכלי הזה זה כמו טעם. אז מה הדין בדבר הזה? מה הדין במספריים? כן, תעזר דרגה אמצעית, שאם נצליח לבוא ולהגיד שמכונת גילוח היא דומה למספריים, כן, תעזר, אז זה פה הפתרון להגיד שזה מותר. אז לפי אחת הסופר אין מה לדבר, אפילו מספריים ראינו אסורים אם זה עושה. לפי תרומת הדשן עכשיו, ראינו שאם המספריים הם חדות, זה גם מסוג תורה, נכון? זה תרומת הדשן. בא הריטב"א ואומר, שזה לא איסור תורה ממש, תראו מה אומר, ומשורת הדין כלשהו במספריים אפילו כן טעם מותר. זאת אומרת, מעיקר הדין לפי הריטב"א במספריים כן טעם מותר, אבל מידת חסידים שלא לעשות כן, מפני חשד הרועי, וכן ראוי לעשות זאת. זאת אומרת, אומר הריטב"א, מספריים כן טעם, מידת חסידות מפני חשד, מפני מראית העין, אנשים רואים אותך ככה, את האור שלך חלק, הם לא יודעים שזה מספריים כן טעם. יחשבו שעשית בטעם, משום מראית עין. ככה אומר הריטב"א. זאת אומרת, הוא חולק על תרומת הדשן שאמר שזה איסור תורה, מספריים כן טעם. אבל היום, אם אנחנו יודעים שיש מכונות גילוח כיום, אז כיום אין את החשש הזה. איך אתה יודע? בחינת מראית עין. אם נגדיר מכונת גילוח כמספריים כן טעם, כן? אז אבל יכול להיות שכן, אתה צודק. גם זה לא בטוח. אני לא יודע מה רוב העולם עושים. מה זה הרב? לא, אולי אצל הדתיים כן יודעים. דתיים. היום יש את המכונות עם האישור של מכון צומת. אנחנו נגיע לזה בשיעור הבא. שביטלו את האתר הזה קצת, ביטלו אותו, אבל דבר הזה שיעור הבא, בסדר? רק אני רוצה, אני ממש באמצע מהלך פה, שיש דעה שלישית של הרמב"ם במספריים כן טעם שמותר, אני לא יודע, כבר רוצה לסיים את השיעור בזה. מספריים כן טעם, תרומת הדשא, אני אמר שזה אסור מהתורה, ראינו. ראינו את הריטב"א שאומר שממראית עין צריך לאסור, ויש לנו את הרמב"ם שיש סתירה כאילו בדבריו, אבל כנראה שהוא אומר שזה מותר. שיעור הבא בעזרת השם, אנחנו נתחיל בשיטת הרמב"ם, ומזה נתגלגל לשולחן ערוך, ולכל הפוסקים האחרונים, כולל אבי העומר, כולל כולם, ונבוא וננסה לבדוק האם מספריים כן טעם, הם כמו מכונת גילוח, ונדון גם בסוגי המכונות השונים, שיש להם שני סוגים של מכונות, כן? ובעזרת השם נגיע לפסיקת ההלכה. חזק וברור. איזה יופי. חזק וברור.